יאיר, מה קורה? מה אתה עושה פה? הכל טוב עם ברוריה? כן, בטח. הכל בסדר, אמא. באתי בשביל זה. מזל טוב, מתוקה. מה? מאיפה לך? אני מחקתי את התאריך מכל הרשתות החברתיות. למה? סתם. אתה יודע, לא רציתי שכולם ישגעו אותי. אתם אמא ואבא. ביקשו שאני אחל לך יום הולדת מדהים ושהם הכי גאים בך. וואו. תודה. זה מהמם. איזה חמודים. אני מתה מהם. תודה, יאיר. בכיף. מזל טוב, מתוקה. תחגיגי יפה. ברור. הולך להיות יום טירוף. הצגה? מה? כן, שכחת מה יש שם? ניסיתי, אבל אני רואה שלא תיתנו לי לשכוח. היום זה היום שמגיע צוות צילום מצלם את ההכנות לערב במה פתוחה. אז דפקנו הופעה הצגה כדי שהמצלמה לא תפספס אותנו. יפה. את יפה. חיים. מושלם, את ריחה חודומות. תראי, למה, יש עוד משהו? לא. ממש לא.